טוב, אז אני חושב שכדאי שנתחיל ויצטרפו אלינו בתקוות בהמשך. אז קודם כל, ברוכים הבאים לסדרה השנייה של הרצאות הדיפ קורונה אקדמי, יוזמה שלנו של באליבאבא בישראל, לעשות הרצאות בתחומים של דיפ לרנינג וקומפיוטר ויז'ן לקהילה שלנו בארץ בתקופה ההזויה הזאת של הקורונה, סגרים, עכשיו גם חגים, פעם שעברה זה היה גם בסביבות, בסגר הראשון, בסביבות פסח, וזה הצליח, אז החלטנו לעשות את זה פעם נוספת, ואולי גם הפעם זה יארך יותר זמן, יש לנו הרצאות לעוד הרבה שבועות, אנחנו מתחילים במתכונת של פעמיים בשבוע, בימי שני אנחנו משתדלים לארח הרצאות חיצוניות, ובימי חמישי, הרצאות של חבר'ה מאצלנו. חלק מההרצאות זה עבודות שהן אוריג'ינל שלנו, וחלק אנחנו סוקרים מאמרים, כמו בהרצאה הזאת, או תחומים, וגם חלק מההרצאות הן הרצאות אינטרו, אינטרודקשן לתחומים מסוימים, או סקירה של התחום, אז יש לכל מיני רמות של אקספרטיז בתחום, אז אני מקווה ש... יהיה לכם מעניין, ומי שרוצה להציע את עצמו כמרצה, מוזמן לפנות אליי למייל שכתוב בקבוצת המיטאפ. אנחנו שמחים לקבל הרצאות מעניינות, מרצים חיצוניים, ולהשאיר את הקהילה בצורה הזאת, ולשתף פעולה וכו'. טוב, אז נתחיל. פעם שעברה כשהעברתי פה הרצאה, אמרתי ששאלות אפשר לכתוב בצ'אט, ואז במספר נקודות במהלך הרצאה אני אעצור ויקרא את השאלות ואענה, על חלקן לפחות. זה עבד בסדר, אני חושב, אז אתם מוזמנים לשאול שאלות בצורה הזאת. אני רק אבדי פעם אחרונה ששמעו את מה שאמרתי ושאני יכול להתחיל. אז אפשר לענות לי בצ'אט? מישהו? שומעים אותי, רואים את המצגת, ואני יכול להתחיל. הכל פיקס. נהדר. בהצלחה, ניב, ותודה שעוד פעם אתה מרים את הדבר הזה, ואיזה כיף שיש פה כל כך הרבה אנשים וחברים שבאים להזין. יופי, תודה לי ראש המעבדה שלנו. ומסתבר שאפשר לעשות unmute, שזה טוב, אחלה. נהדר, אז בואו נתחיל. אז בהרצאה הזאת אני אזכור משהו שכולנו התרגלנו אליו, זה residual connections, ברשתות נוירונים עמוקות, כולנו מכירים את הארכיטקטורות מבוססות resnets, residual networks, אבל זה לא תמיד היה המצב, וגם כשזה המצב יש כל מיני סוגיות מעניינות שלא פתורות עד היום, ומנסים להבין, אז אני אדבר עליהן מכל מיני פרספקטיבות, ננסה איזושהי סקירה היסטורית, לאו דווקא כרונולוגית, אלא יותר לוגית, אבל עדיין סקירה היסטורית של העבודות שהתפרסמו בתחום. אז נדבר על שש עבודות עיקריות, חלקן מתמקדות ב-residual networks, בכל מיני ארכיטקטורות שלהן, וחלקן מתבססות על וריאציה שלהן שנקראת highway networks. ונתחיל. אז המאמר הראשון שאני אדבר עליו זה בכלל מאמר מסביבות 2014 שאמר אימון רשתות עמוקות זה קשה. ומה המשמעות של זה קשה? אנחנו יודעים שהייתה רשת נורא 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 עמוקה עם הרבה שכבות. בעצם יש תופעה של מה שאנחנו קוראים לה vanishing gradient או exploding gradients, והם בחרו לנתח את זה בצורה כזאת שאמרו שאם מסתכלים על הווריאנס של המוצא של הרשת, או הווריאנס של האקטיבציות בשכבה מסוימת, הוא הולך כמו הווריאנס של האינפוט, ועוד מכפלה של כל מספר הצ'אנלים של השכבות, כפול הווריאנס של המשקלים, אנחנו יודעים שאנחנו מתחילים את המשקלים רנדום, עם איזשהו ווריאנס, וככל שהמשקלים זזים ומתפתחים, אז הווריאנס שלהם משתנה, אבל סך הכל, הווריאנס במוצא הולך כמו הווריאנס בכניסה, ועוד כל המכפלות של השכבות ברשת. אז ברור לנו שכשיש לנו רשת נורא נורא עמוקה, הדבר הזה יכול
או לדעוך או להתפוצץ. ולכן, מה אמרו? אמרו מאמר של חוויר ויושע בנג'ו, כולנו, או הרבה מאיתנו מכירים את חוויר אינישליזיישן לקונבולוציות או לשכבות, למשקלים של השכבות, שאומר בעצם, התנאי הראשון על ה-forward propagation, אומר, מספר הצ'אנלים בכניסה לשכבה, כפול הווריאנט של ה... של ה של ה של ההתחול של המשקלים צריך להיות אחד, ואותו דבר על ה-back propagation, אפשר לראות משוואה דומה שאומרת שיש עוד תנאי שצריך להתקיים, שמספר האוטפוטים במוצא של השכבה כפול הווריאנט של האינפוטים צריך להיות אחד. אז בעמק השווה של שני התנאים האלה בחרו לעשות איזשהו התחול ביניים שאומר הווריאנט של ההתחול של השכבה של הרשת צריך להיות 2 חלקי האוטפוט הצ'אנלים בכניסה וגם במוצא. ואז התנאים האלה אמורים פחות או יותר להתקיים, והמשוואות האלה אמורות להיות פחות או יותר יציבות. אז זה באמת במקרה של סיגמואידים, ובמקרה של רליו, שהיום רוב הרשתות משתמשות ברליו או בווריאציות פי רליו, שמה ההבדל המהותי בין זה לבין סיגמואיד, זה שהפונקציה היא לא סימטרית, סביב האפס, סימטריה מסוימת, נכון? עד כדי סימן. וזה נותן את הפקטור חצי הזה פה. אז מה שהם הציעו במאמר של קיימינג היא, מהכותבים של רזנט, מאמר מאוד מצוטט, Delving Deep into Recifiers, בעצם הוא מציע, יש את ההתחול של חוויר בכחול, ויש את ההתחול שלו עם הפקטור חצי של החבר'ה באדום, ואנחנו רואים שההתכנסות היא טובה יותר, כשמדובר ברשתות רליו לעומת סיגמואידס. אוקיי, אז מצאו איזושהי שיטת התחול כדי ללמד רשתות עוד יותר לעומק שלהם. אבל אז הבינו בהמשך שזה לא לגמרי מספיק. כי בסדר, התחלנו את המשקלים עם וריאנס מסוים, אבל לאורך האימון המשקלים האלה זזים, והווריאנס הזה שוב פעם יכול לצאת מהפרופורציות שלו, ולכן רוצים בנקודות עצירה לאורך הרשת, אולי אחרי כל שכבה, לעשות מה שנקרא batch normalization, לקחת את האוטפוט של השכבה ולנרמל אותה ביחס לבאץ' או ביחס לכל הדאטה סט, שזה יקר, אז כמובן עושים את זה ביחס לבאץ'. ויש מאמר, רובנו מכירים את המאמר של batch normalization, שבעצם מראה שמצד אחד זה גם מאפשר התכנסות של רשת יותר עמוקה, ומצד שני הוא גם נותן התכנסות מהירה יותר של הרשת. עכשיו אפשר לראות פה את הגרף הכחול שהתכנסות נורא מהירה עם בצ'נום, ואת הגרף השחור ללא בצ'נום, זה גרף עם המאמר המקורי. ואז בעצם עדיין בצ'נום לכשעצמו לא הספיק לכנס רשתות של מאות שכבות. הוא הספיק לכנס רשתות של עשרות שכבות. ואז באו סקיפ קונקשן, מאמר סופר מצוטט, 150,000 ציטוטים של קיימינג היא, Deep Residual Learning for Image Recognition, מאמר שהציג לראשונה את ה-Residual Connection. מה הוא אמר? בסך הכל, במקום לעשות שכבה של קונבולוציה, ואז עוד קונבולוציה, ו-Relu, ו-Batchnorm וכו', נוסיף Skip Connection, זאת אומרת, ניקח את ה-Input ונוסיף אותו ל-Output של השכבות, וככה נוצר לנו בעצם Identity Mapping, Skip Connection, ועוד ה-Residual. שימו לב שהרבה מאוד מתבלבלים וקוראים ל-residual, ל-skip connection residual. גם בספריות נורא נורא מוכרות כמו רייטמן וכו', ה-residual זה התוספת שעוברת דרך הקונבולוציות, כי זה השארית, התוספת שמוסיפים לאינפוט. ולכן זה נקרא residual. אז מה רואים? מצד שמאל רואים אימון ללא residual connection, ומצד ימין רואים עם residual connection. רואים מצד שמאל שללא residual רשתות שהן לא עמוקות, ככל שהרשת עמוקה יותר, הביצועים שלה פחות טובים. והרשת של נגיד 100, רזנט 110 של 100 שכבות לא מצליחה בכלל להתכנס. ולעומת זאת, כשמוסיפים את ה-skip connections, אז בעצם ככל שהרשת עמוקה יותר, הביצועים שלה טובים יותר, ומצליחים גם את הגרף בשחור לאמן, שזה 110 לרזנט 110. נהדר. אז האם יש שאלות עד כאן? בואו נסתכל בצ'אט. יופי, אז אין שאלות, אני ממשיך. אז המאמר הראשון שאני אדבר עליו זה מאמר המשך של קיימינג היא, את הל,
שמדבר על, בעצם לוקח כל מיני וריאציות של ה, של ה-residual connections האלה, ומנתח אותם. אז בואו נסתכל בכלל, מה המשמעות של להוסיף residual connection, ולמה זה כל כך עוזר להתכנסות? אז בואו נסתכל בעצם על, על output של שכבה YL, של שכבה L, שאיזושהי פונקציה של הכניסה, H, שהיא לא נלמדת, היא דטרמיניסטית, לא נלמדת, ללא משקלים, ועוד איזשהו residual F שתלוי בכניסה ותלוי במשקלים שהם נלמדים. ואחרי שחישבנו את הפונקציה הזאת על, על הכניסה ועוד פונקציה נלמדת על הכניסה, מחשבים עוד איזושהי פונקציה על התוצאה של הסכום הזה ומקבלים את השכבה הבאה. אז במקרה שלנו, בואו נתחיל ולדבר קודם כל על המקרה שתיארנו מקודם, שהפונקציה לכניסה היא פשוט הכניסה עצמה, יש identity mapping, פשוט skip connection, באפור בציור, ובעצם הפונקציה על הסכום, בעצם אין שום פונקציה, הסכום זה גם כן identity. אחרי ה-addition פשוט, אחרי הסכום של ה-skip connection, של ה-identity ושל ה-residual, אנחנו פשוט מעבירים את זה לשכבה הבאה. ככה שהשכבה הבאה מקבלת את הכניסה ועוד residual. אם אנחנו בעצם פותחים את הדבר הזה ריקורסיבית אחורה לשכבה יותר מוקדמת ויותר מוקדמת, אנחנו מקבלים בעצם את המשוואה הבאה, שבאיזושהי שכבה מסוימת עמוקה L גדול, אנחנו מקבלים את השכבה רדודה יותר X ב-L קטן, ועוד הסכום של כל ה-residuals מהשכבה הרדודה לשכבה העמוקה. ואז אם אנחנו עושים back-propagation על הדבר הזה וגוזרים את ה-loss, שמסומן פה באפסילון, ביחס לשכבה העמוקה, מקבלים את הנגזרת של הלוס ביחס לשכבה העמוקה, ועוד הנגזרת של השכבה העמוקה ביחס לשכבה הרדודה. אז אנחנו נשארים עם האיבר הראשון ופותחים את האיבר השני לפי המשפעה למעלה, ומה קיבלנו פה? בעצם קיבלנו פה שנגזרת שהתוצאה שלה היא פשוט אחד. ומה המשמעות של הדבר הזה? שלא משנה מה קורה בשאר הנגזרות של הרזידואל שיכולות להיות מאוד ill-conditioned ולא טובות. בכל זאת אנחנו מקבלים איזשהו propagation נקי של הגרדיאנטים, של הגרדיאנטים לאורך כל העומק של הרשת. אז זה משהו נורא חשוב שקורה ברשתות, ברשתות של רזנט. ואם אנחנו מפרים את ה-identity הזה, בעצם אם אנחנו שמים איזשהו פונקציה אחרת, בין אם היא נלמדת או בין אם לא, על, על הכניסות, במקום skip connection נקי, למשל, הכפלה בקבוע בצורך הפשטות, ואחר כך נראה מה קורה כשזה לא הכפלה בקבוע, אז אנחנו מקבלים בעצם את המשוואה שהבאה, במקום identity, אנחנו קבלים הכפלה בקבוע ועוד residual. ואם אנחנו מפשטים, עוד פעם, לוקחים שכבה עמוקה ביחס לשכבה רדודה, ומפשטים את זה, אנחנו מקבלים שבמקום את השכבה הרדודה בעצמה, יש לנו את כל המכפלות של הקבועים מהשכבה הרדודה עד השכבה העמוקה, ועוד ה-residuals. אז כשאנחנו עושים את זה back-propagation, בעצם החלפנו את ה-identity שהיה לנו במכפלה של כל הקבועים האלה לעומק של הרשת. אז ברור לנו שאם בערך מוחלט, הלמדות האלה, הקבועים האלה, הם קטנים מאחד, והרשת היא נורא נורא עמוקה, זאת אומרת, אל נורא נורא גדול, הדבר הזה דורך לאפס, ולא נשארנו עם הפיאפוע הנקי הזה של הגרדיאנטים. באותה מידה, אם הדבר הזה גדול מאחד, אז לא, אם הרשת נורא עמוקה, אז הדבר הזה מתפוצץ, וזה היה מקרה פרטי לצורך הפשטות של הכפלה בקבוע, אבל אם הפונקציה הזאת היא יותר מסובכת, למשל קונבולוציה או משהו אחר, או גייטינג, שאנחנו נדבר תכף, אז בעצם המכפלה הזאת של גבוהים מוחלפת במכפלה של כל הנגזרות של הדבר הזה, ואז אפשר לעשות אנליסיס נורא דומה. יש שאלות על הדבר הזה? להסתכל בצ'אט. איך יודעים שזה באמת עוזר לכנס את כל הרשת, ולא רק סאבסט שלה, להינתן שתיאורטית יכול להיווצר פשוט דילוג על שכבה. אז אנחנו תכף נראה מה קורה לעומק של כל הרשת,
אבל באופן כללי, כל מה שהראיתי עד עכשיו, זה שהגרדיאנטים יכולים לפעפע מהסוף של הרשת עד לתחילתה. ולכן, על פניו, השכבות נורא רדודות יכולות ללמוד גם כן, ולא רק סאבסט של השכבות. Wouldn't the variance explode because of the sum over F? אז מדברים על ה-variance over F הזה. אז אוקיי, מדברים במקרה שזה explode, אז יש כל מיני טכניקות כדי לשמור על הדבר הזה שהוא לא explode, כמו למשל weight decay, לשמור על הנורמות של המשקלים וכל מיני דברים כאלה. ואז אנחנו בעיקר חוששים מזה שהדבר הזה ידעך לאפס, ויהיה תופעה של vanishing gradients. אם יש לנו vanishing gradients, בעצם שכבות רדודות יותר לא יכולות, לא מקבלות גרדיאנטים ולא יכולות ללמוד. אלא רק השכבות ממש העמוקות. אז אני מקווה שעליתי על השאלות ואני אמשיך הלאה. אוקיי, מה שעשו החבר'ה האלה, הם בדקו כל מיני וריאציות של skip connections. הם אמרו, בואו נסתכל על תמונה A, זה בעצם התמונה האוריג'ינל, הרפרנס שלנו, בצבע צהוב בציורים. ובעצם אז הם ניסו גם, למשל, להכפיל בקבוע כמו שעשינו מקודם, שהראיתי מקודם את הדוגמה של הכפלה בקבוע, להכפיל בחצי ועוד חצי, ומה זה עושה. אז רואים בתרשים הראשון, שזה עושה ביצועים פחות טובים. הגרף הירוק לעומת הגרף הצהוב. ואז הם הסתכלו על exclusive gating. מה המשמעות? לקחת את האינפוט, לעשות עליו איזושהי קונבולוציה אחד על אחד עם סיגמואיד, אחד פחות סיגמואיד מכפילים באינפוט, ועוד סיגמואיד כפול האוטפוט, ואז או שאנחנו מעבירים באחוז מסוים את ה-identity, או שאנחנו מעבירים באחוז מסוים את ה-residual. ואנחנו רואים שזה גם עושה לא טוב לביצועים. על תרשים C אנחנו נדבר בהרחבה, שנגיע ל-IWA Networks, כי זה בדיוק IWA Network. תרשים D אומר, בוא לא נעשה exclusive gating, בוא נשים gate רק על ה-residual, רק על ה-identity עצמו, וה-residual יעבור כמו שהוא. זאת אומרת, או שאנחנו מנחיתים את ה-residual, או שאנחנו מנחיתים את ה-identity, וה-residual עובר בכל מקרה, או שאנחנו מעבירים גם את ה-residual וגם את ה-identity. אז אנחנו רואים גם כן שהביצועים פחות טובים, והאופציה האחרונה היא לשים קונבולוציה ממש על ה-identity, ואנחנו רואים גם כשהביצועים פחות טובים. אז המסקנה מהשקף הזה, שצריך להשאיר את המסלול האפור נקי, כדי שהגרדיאנטים יוכלו לחלחל כמה שיותר בצורה נקייה. בעצם מוסיפים פה גם תרשים F, שמוסיפים drop-out connection, בהסתברות מסוימת משתמשים בסקיפ קונקשן, ובהסתברות מסוימת לא מוסיפים אותו. ומה רואים? אז רציתי לראות פה משהו אחד מעניין בהקשר של תרשים C, exclusive gating. מה הם טוענים? הם טוענים שאם אנחנו לומדים בכל שכבה האם להעביר את ה-identity או להעביר את ה-residual במקומה, ומתחרות אחת בשנייה, כי יש פה exclusive gating, אחד זה כפול סיגמואיד, והשני זה כפול אחד פחות הסיגמואיד. אז הם אומרים שהקונברג'ן של הרשת מאוד מאוד תלוי בבעיה שבוחרים לסיגמואיד. וצריך בהתחלה לשים סיגמואיד נורא נורא, עם בייס נורא נורא שלילי, זאת אומרת שהסיגמואיד הולך לאפס, ואז הרזידואל מונחת והאידנטיטי עובר, כי אז הגרדיאנטים בהתחול יכולים לפעפע כמו שצריך. תכף אנחנו נדבר על מאמר של IWA Network שכופר באובזרבציה הזאת. אוקיי? דבר נוסף שעשו במאמר, הם אמרו, בואו נסתכל על כל מיני סדרים שונים של הפונקציות קונבולוציה והאקטיבציות והבטשנום. פעם אחת נשים רליו בסוף, ופעם אחת נשים גם בטשנום וגם רליו בסוף. ופעם אחרת המוצא אחרי הסכום יעבור כמו שהוא, אבל אנחנו נשנה את הסדר של אנחנו נוסיף את הבטשנום ואת הרליו לפני הסכום. ופעם אחרת נשנה את הסדר של האופרציות בתוך הרזידואל. ובסוף מה שהם הראו, שהתוצאה הטובה ביותר מתקבלת, כאשר מתחילים את הרזידואל עם בטשנום, קודם כל מנרמלים את הכניסה לאקטיבציה, ואז עושים אקטיבציה, ואז מעבירים את זה דרך הקונבולוציה. אז טעם, מעניין לראות, כי אני שמתי לב שברוב החבילות של, למשל ברייטמן וכו', דווקא הווריאציה שמשתמשים בה, היא לאו דווקא הווריאציה שבמאמר של אותם כותבים של רזנט, הם מראים שזו אותה קונפיגורציה הטובה ביותר. אוקיי, אז אני ממשיך למאמר הבא, אני רק אבדוק אם יש
עוד איזה שאל שאלות? לא. אז אני ממשיך. אז עכשיו מנסים להבין, אז ראינו בצורה טכנית מה קורה כשמוסיפים residual connection, זה מאפשר לחלחל גרדיאנטי בצורה נקייה, אבל מה המשמעות, בואו נגיד, יותר פילוסופית של הדבר הזה? ויש מאמר של וייט אתל, שהתפרסם שנה לאחר מכן, שבעצם טען ש-residual networks מתנהגים כמו אנסמבל של רשתות רדודות, ולא כמו רשת אחת עמוקה. ואיך הם טענו את הדבר הזה? הם אמרו, בואו נסתכל על הנוטציות קצת שונות פה, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. בואו נגיד שיש לנו YI, שזה output של residual block, שהוא ה-residual ועוד ה-skip connection. כשה-residual עצמו, כמו שאמרנו מקודם, הוא batch-norm ועוד למשל סיגמואיד או אקטיבציה אחרת, ועוד קונבולוציה ו-batch-norm וכך הלאה. ואז אומרים שאפשר לפתוח את הדבר הזה כמו שפתחנו מקודם, ולסדר את זה בצורה כזאת, שמה קורה לכל סקיפ? שימו לב שבמקום להציג את הרשת של את ה-residual network בצורה כזאת של residual וסקיפ מעליו ו-residual וסקיפ מעליו, אפשר להסתכל על זה כהרבה ברנצ'ים של הרשת. שימו לב למשל על F2. F2 מקבל את F1 ועוד הסקיפ קונקשן שלו. ו-F3 מקבל את F1 ועוד הסקיפ קונקשן שלו, ואז עובר דרך F2, וגם את F1 והסקיפ קונקשן שלו, ואז עובר ישירות ל-F3, כי זה הסקיפ מעל F2. זאת אומרת, אפשר להסתכל על זה גם בצורה הזאת, וזה נכון באותה מידה. זו צורת הסתכלות אחרת. אז מה המשמעות של הדבר הזה? שיש לנו, לכל סקיפ קונקשן, לכל שכבה יש לנו, אם הרשת היא בעומק N, זאת אומרת, יש לה N residual connections, אז המשמעות היא שיש לנו 2 בחזקת N paths, ברנצ'ים שונים לאורך הרשת. ולמה זה משנה? זה משנה כי, למשל, בואו נגיד אם אנחנו מעיפים את F2, מעיפים את ה-residual של F2 ומשאירים רק את ה-connection, את ה-skip connection במקומו. המשמעות היא כאילו הסרנו מחצית מהברנצ'ים ברשת. במקום 2 בחזקת n, עכשיו יש לנו 2 בחזקת n פחות 1. זאת אומרת, הברנצ'י, מספר הפאץ ברשת, הוא חצי. והמשמעות היא שאם, ומה המשמעות של הדבר הזה? הוא אומר בעצם, כל שכבה היא בעצם אנסמבל של כמה שכבות רדודות יותר. כי יש שם סכום של כמה שכבות רדודות יותר שעוברים פאץ באורך משתנה. ולכן הם אומרים ש... מה הם עושים? אומרים, עשינו lation study. מה זה אומר lation study? לקחנו כל שכבה ברשת, ובעצם הסרנו אותה. לקחנו למשל את הבלוק מספר 9, הסרנו אותו, ושמנו identity במקומו. כאילו, הקונבולוציות בכלל אין residual connection, הקונבולוציות לא משתתפות. וראינו מה זה עושה לטסט error של classification. אז בואו נסתכל ב-VGG. VGG זה הגרף הכתום מצד שמאל. במקווקו רואים מה קורה כשלא מסירים כלום. אבל מה קורה כשמסירים את בלוק מספר 9, הטסט אירור קופץ כמעט ל-100%. זה 90 ומשהו אחוז. בסדר, אבל כשמסתכלים על residual network, דרך אגב זה ניסויים עבור CIFAR-10, כשמסתכלים על residual network בגרף הכחול, רואים שכמעט לכל השכבות בקושי ויש קפיצות של הטסט קלסיפיקיישן אירור, שזה מאוד מפתיע. אתה חושב שלקחנו רשת, אימנו אותה ביחד, את כל השכבות ביחד, הן קריאות אחת בשנייה כביכול, וכשמוסיפים שכבה זה כמעט ולא עושה שום דבר לביצועים. מתי זה כן עושה משהו לביצועים? אנחנו רואים בשכבות נורא נורא מסוימות. מה זה השכבות האלה? זה בדיוק השכבות שבהן אנחנו עושים הורדה של רזולוציה, בעצם סטרייט שווה 2, ומכפילים את הצ'אנלים. אנחנו יודעים שרזנטס בנויים בצורה כזאת, שיש לה 4 שלבים, 4 סטייג'ים של רזולוציות, שהולכים וקטנים, כשכל פעם מקטינים את הרזולוציה בחצי, אז מגדילים את מספר הצ'אנלים בחצי. ובכל סטייג' כזה של רזולוציה, יש לנו מספר בלוקים שהולכים ועוקבים, מספר בלוקים עם אותה רזולוציה ואותו מספר צ'אנלים. אז מה ההסבר שהם רואים לתופעה הזאת? הם אומרים, מתי שמסירים איזושהי לר, עדיין נשארנו בסדר, אז
במקום להישאר עם 2 בחזקת n פאץ, נשאר עם 2 בחזקת n פחות 1 פאץ, עדיין יש לנו חצי מהדרכים ברשת. ועדיין, אם כל דרך למדה משהו קצת אחר, זה כמו אנסמבל, שמשהו למד משהו קצת אחר, אז ביחד עדיין, חצי מהאנסמבל עדיין נותן תוצאות טובות. והם עשו משהו עוד יותר חזק כדי להדגים את ההיפותזה הזאת, הם אמרו, בואו ניקח, ולא רק נסיר שכבה אחת, נסיר מספר הולך ועולה של שכבות. והם אמרו שככל שמסיפים יותר ויותר, מסירים יותר ויותר שכבות ברשת, האירו הולך וגדל. בצורה שהיא יחסית גרנולרית וסמוט, שזה משהו שמאפיין התנהגות של אנסמבל. שככל שמסירים יותר ויותר חברים באנסמבל, אז השגיאה הולכת וגדלה. והם עשו משהו מעניין עוד יותר, ואומרו, בואו ניקח את השכבות, ולא נסיר אותן, אלא ניקח שכבות באותו resolution stage, ונבלגן אותן, נעשה להם שפל, נעשה להם permutation, של הסדר שלהם לאורך הסטייג', ויש להם איזשהו מדד של קנדל טאו, שזה מדד לכמה הסדר השתנה ביחס לסדר המקורי. וככל שהסדר הזה משתנה, השגיאה של האירו עולה. אז זאת תופעה שהיא מעניינת, והם קישרו אותה, אמרו, זה משהו, התופעות האלה הן תופעות שהן בעצם מחזקות את הטענה שלנו, שלהם, זאת אומרת, שהרשת מתנהלת כמו אנסמבל של רשתות, רדודות. האם יש שאלות על הדבר הזה? נסתכל בצ'אט. לא. אז אני ממשיך. אבל הם אמרו את זה עוד יותר חזק. אמרו בסדר, זה אנסמבל של רשתות, אבל הם טוענים עוד משהו. הם טוענים שזה אנסמבל של רשתות רדודות, נכון? ואז מה הם אמרו? הם אמרו, בואו נסתכל בעצם על הגרף הזה שהראיתי מקודם של כל הברנצ'ים של הרשת, ונמדוד את הדיסטריביושן של האורך של הדרכים. אז אם אנחנו מסתכלים על כל הדרכים באורכים השונים, אנחנו רואים שיש לנו הרבה יותר דרכים שהן קצרות מאשר דרכים שהן עמוקות. הדרך היחידה בעומק 3 שעוברת דרך 3 קונבולוציות, זאת השורה התחתונה, הדרך התחתונה. אבל יש לנו 8 דרכים שעוברות דרך, 4 דרכים שעוברות דרך קונבולוציה בודדת, ועוד 2 דרכים או 3 דרכים שעוברות דרך 2 קונבולוציות, ורק דרך אחת שעוברת דרך קונבולוציה אחת. אז בעצם ההתפלגות הזאת היא התפלגות בינומית, ואפשר לראות פה את ההתפלגות של האורך של הפאץ, שהתוחלת שלה הוא בדיוק חצי מהעומק של הרשת. אם יש לנו רשת של 54 שכבות, אז ברשת 27 זה בדיוק העומק של הפאץ עם הכי הרבה occurrence ברשת. ואז מה הם עוד עשו? הם מדדו את הגרדיאנטים עבור לאורך דרכים שונות של הרשת. ומה הם מראים? הם מראים, ככל שהאורך של הפאף עמוק יותר, אז הגרדיאנטים הולכים ודוחים בצורה אקספוננציאלית. זאת אומרת, רשתות, זאת אומרת, דרכים שהן עמוקות יותר, הגרדיאנטים שלהם מונחתים מבחינת מגניטוד בצורה אקספוננציאלית. ואם מכפילים את הדיסטריביושן של הפאץ כפול איך שהגרדיאנטים הולכים, והולכים בעצם תוחלת על המגניטוד של הגרדיאנט ביחס לדיסטריביושן של הפאץ, אז רואים בעצם שהמגניטוד מתפלג לאורך הרשת ביחס לפאף רק סביב עומקים של 5-17 שכבות. רואים פה שגרדיאנטים מתקבלים רק בעומקים של 5-17 שכבות. ומה המשמעות? שבצורה אפקטיבית, רק פאף שבין 5-17 לאורך הרשת לומדים משהו שהוא valuable, כי רק אליהם מחלחלים גרדיאנטים, ואחרת כבר לא. אז הם קוראים לזה effective paths, והם אומרים שזה ממש מראה את העניין הזה ש-residual networks, במקום להיות רשת מאוד מאוד עמוקה, היא בעצם אוסף של רשתות, ensemble של רשתות שהן shallow. ובעצם זה כופר במאמר המקורי של רזנט, שהוא אמר,
we obtain these results via a simple but essential concept going deeper. זאת אומרת, הרשת היא לא באמת רשת אחת עמוקה. אוקיי? ואז הטענה ש-residual networks do not resolve the vanishing gradient problem by preserving gradient flow, כמו שהראינו מקודם, אלא על ידי זה שהיא מרכיבה את הרשת בצורה של רשתות רדודות, שהגרדיאנטים לא מספיקים להיות מונחתים שם. ולא בעצם מפעפע את הגרדיאנטים לאורך כל השכבות ברשת. אוקיי. זאת פרספקטיבה אחת, אנחנו עכשיו נדבר על פרספקטיבות אחרות, אבל האם יש שאלות עד עכשיו? אוקיי. אז אני ממשיך. נדב. אז באותה שנה של יציאת המאמר של רזנט, יורל שמידהובר, מהמחברים של LSTM, מי שמכיר, הוציא גם מאמר שנקרא IoN Networks. מה אומר IoN Networks? אומר משהו שכבר נגענו בו מקודם. אומר, אם יש לנו Feed Forward Network, שבסך הכל לעשות קונבולוציה כל פעם על הכניסה, בואו ניקח את הרעיון של LSTM שהתפרסם לפני כן, מה LSTM אומר? LSTM מדובר ב-Recurrent Neural Network, שבעצם נכנסת כניסה, ומבצעים עליה את אותה פעולה פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם. אז אם מסתכלים בעצם על מה שנקרא ה-Unrolled Representation של ה-Recurrent Neural Network, מקבלים רשת שהיא מאוד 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 עמוקה. ככל שעושים את החזרתיות הזאת עוד ועוד פעמים, בעצם אפשר להסתכל על זה כרשת נורא עמוקה, וגם שם יש בעיה של Vanishing Gradients. ואיך שם בחרו החבר'ה האלה להתמודד עם הבעיה? מה שנקרא Long Short Term Memory Networks, LSTM, הם אמרו, בואו ניקח כל פעם את הפעולה שאנחנו רוצים לעשות, נכפיל אותה באיזשהו גייט, למשל סיגמואיד, שזה Non-Linear Transformation, שהיא נלמדת, יש לה משקלים, וגם ניקח את הכניסה שהייתה לנו, ובעצם לא נעשה את הפעולה, אלא נעביר את הכניסה כמו שהיא. ובמקרה הפרטי שבה הגייט T והגייט C, הם מה שנקרא Exclusive Gating, אחד הוא המשלים של השני, אחד פחות השני, אז אנחנו ממש מקבלים משהו שדיברנו עליו מקודם, שבעצם הרזידואל עובר דרך איזשהו סיגמואיד T גדול, איזשהו גייט, והסקיפ קונקשן עובר דרך אחד פחות אותו גייט. אז במקרה הקיצוני שבו הגייט הזה נסגר לחלוטין והוא אפס, אנחנו מקבלים לגמרי את הכניסה, identity, ואם הגייט הזה הוא אחד, אנחנו מקבלים רק את הרזידואל כמו feed forward network. ואם מסתכלים על הגרדיאנט, אז במקרה שהגייט הוא אפס, אנחנו מקבלים גרדיאנט יחידה שפשוט מפעפע אחורה, ואם אנחנו מסתכלים על גייט שהוא אחד, אנחנו מקבלים את הנגזרת של הרזידואל, בעצם את הנגזרת של הקונבולוציה, non-linearity וכו'. ומה הראו במאמר? הם אמרו, בואו נסתכל על Play Networks, ולא Residual Connection בכלל, כמו VGG למשל, ועל IoN Networks, למשל עם Exclusive Gating, כמו שהראינו מקודם. והם מראים, א', בגרף מצד שמאל רואים, שככל שהרשת עמוקה יותר, הביצועים שלה טובים פחות, והטריינינג ארור עולה, הגרף הכחול זה 10 שכבות, והירוק זה 20 שכבות, והאדום זה כבר 50 שכבות. ובעצם רואים את הסדר מתחלף, כשלוקחים את ה-IoN Network, בעצם רשתות עמוקות יותר, שוב פעם, מקבלות ביצועים טובים יותר, עד כדי הרשת של ה-10 שכבות, שפה מבצבצת, אבל כל הרשתות מתכנסות בצורה הרבה יותר טובה, את זה אפשר לראות. ובגרף מצד ימין, באמת אפשר לראות מתי הירוק, שזה IOA, טוב יותר מהפליין, שזה בסגול. ובעצם, אנחנו רואים שעבור רשתות שהן רדודות, בעצם אין הרבה השפעה, כי בעצם הגרדיאנטים לא מונחת, לא, אין תופעה של ונשין גרדיאנט באותה מידה כמו ברשתות נורא עמוקות. כי ראינו שזה מכפלה שהולכת כמו העומק של הרשת. יש שאלה על הדבר הזה? נסתכל. צ'אט. לא, אין שאלות, אני ממשיך. אוקיי, אז הם בחרו לנתח מה קורה ממש בתוך הגייטים
ובאיזה שכבות הגייטים מעבירים את הרזידואל, ובאיזה שכבות הגייטים מעבירים את, את הסקיפ קונקשנס. ומה קורה לאורך האימון? אז זה שקף קצת מאתגר, בואו נעבור עליו שלב אחר שלב. אז דבר ראשון שאני רוצה להסתכל עליו, זה העמודה הראשונה. מה קורה בעמודה הראשונה? ציר Y, קודם כל, שורה הראשונה זה M-List, דאטה-סט של ספרות בגרי-סקייל, בגודל 28-28, והשורה התחתונה זה C400, דאטה-סט של 100 קלאסים, של תמונות RGB, בגודל 32-32. ומה רואים בעמודה הראשונה? ציר Y זה הדפ', העומק של השכבה, רואים את זה שהיא הולכת מ-1 עד 50 ו... בואו נגיד 4, אז את 50. ובציר X זה המספר סידורי, האינדקס של הבלוק. ומה רואים? רואים שקודם כל, הבייס הותחל להיות בייס שלילי בשני המקרים. זאת אומרת, בהתחלה, אם אנחנו מסתכלים פה, הבייס של הסיגמואיד של T הוא שלילי, זאת אומרת שבהתחלה T הוא הולך לאפס. מה זה אומר? זה אומר שבהתחלה מעבירים כמה שיותר את, את הסקיפ קונקשן, את האידנטיטי, לעומת את הרזידואל. למה? כדי שבהתחלה גרדיאנטים יחלחלו כמה שיותר בצורה נקייה. אוקיי, ואז מה קורה? רואים שלאורך האימון קודם כל, הבייסים האלה הולכים ונעים יותר ויותר סגורים. כן? הם הולכים ונעים יותר ויותר שליליים. ומה המשמעות של הדבר הזה? תכף אנחנו נראה למה המשמעות של זה לאו דווקא אומרת שפשוט הגייט נסגר, ואנחנו פשוט מעבירים את הסקים קונקשן, אלא אנחנו נראה שזה מדד לסלקטיביות של הרשת. מה המשמעות? זה אומר שלמשל אנחנו לומדים להבחין, לעשות discrimination בין קלאס אחד לקלאס אחר, ותכף נראה מה מדגים את הדבר הזה. עבור C410 אנחנו רואים בצורה נורא בולטת לעין את הגרדיאנט שנוצר לעומק הרשת. בעצם, אם מסתכלים על הבייס, על הבייס של הטרנספורמיישן גייט הנלמד, מה קורה לו? הוא הולך ונהיה יותר ויותר חיובי, הוא התחיל ממינוס 4, ולעומק הרשת הוא הולך ונהיה יותר ויותר חיובי, ובשכבות הנמוכות הוא נהיה, שלילי. מה המשמעות? שבשכבות העמוקות, אפשר להשתמש יותר ברזידואל ופחות בסקיפ קונקשן, בגלל שבשכבות עמוקות עדיין אין את התופעה של של ה-vanishing gradients, כי הן נורא קרובות לסוף של הרשת, ללוס. אז בבק פרופוגיישן הם מקבלים גרדנטים שעוברים על פאץ קצרים יותר. אבל בשכבות הנמוכות יותר ויותר נפתח משתמשים בסקיפ קונקשן. דבר נוסף זה שהגרדנטים הם בצורה בדיוק הפוכה קורלציה הפוכה מה מסתכלים בעמודה השנייה, על האוטפוט של הגייטים, של הטרנספורמיישן גייטים, זה כבר לא על הבייס, מסתכלים על האוטפוט של הטרנספורמיישן, על המוצא של T, של הגייט T. ומה רואים? שככל שהרשת, שהבייס הולך וקטן בשכבות הנמוכות, אז דווקא יש דיסקרימינציה טובה יותר. מה זאת אומרת? אנחנו רואים שהאוטפוט הולך ונהיה נמוך יותר, זאת אומרת, יותר ויותר סקיפים עוברים. זאת אומרת שזה משהו שברור לנו. אנחנו רואים בעצם שבשכבות הנורא נורא נמוכות, כמעט וכל האוטפוטים של הגייטס, אם אנחנו ממצים על כל הדאטה סט, באופן ממוצע, האוטפוטים של הגייטס, כמו שאמרתי, מעבירים את הסקיפ קונקשנס ולא את הרזידואלס. אבל מה שנורא מעניין לראות זה הסלקטיביות. כל מה שהראיתי עכשיו זה בממוצע על הדאטה סט. אבל אם מסתכלים על העמודה השלישית שהיא מעניינת במיוחד, לוקחים דוגמה אחת, תמונה אחת, ומעבירים אותה ברשת. ואז מתגלה תמונה מעניינת אחרת. רואים ש... הממוצע נמוך לא בגלל שבגלל שכל הנוירונים סגורים, אלא בגלל שרק הגייטים פותחים רק נוירונים מסוימים של הרזידואל. והמשמעות היא שהם מסתכלים רק על פיצ'רים ספציפיים בכל רזידואל, כדי לעשות דיסקרימינציה
לקלאס, לאיזה קלאס מדובר. אז כשמסתכלים על תמונה בודדת, רואים את הדיסקרימינציה קורית פה. ודבר אחרון מעניין, ובזה סיימנו את השקף המאתגר הזה, זה בעצם שאם מסתכלים על האוטפוט של כל בלוק, על YI, ולא על TI כמו שהסתכלנו עד עכשיו, לאורך הרשת אנחנו רואים שאם מסתכלים לעומק של הרשת, זזים על ציר Y פה מלמטה למעלה, מלמעלה למטה, אנחנו רואים שלעומק הרשת יש פה פסים שהם שווי ערך. ואת הדבר הזה הם בדיוק מפרשים כ-Information Highways, ומכאן השם Highway Networks, שבעצם הרשת יחסית מעבירה מתחילתה הצופה איזשהו ערכים בצורה יחסית נקייה, והגרדדים יכולים לפעפע. אבל זה בצורה דיסקרימינטיבית, כי זה לא קורה לכל בלוק, זה קורה לחלק מהבלוקים. וכדי לסכם את העניין הזה, דבר נוסף אני רוצה להראות. תראו מה קורה. לוקחים, הם צירו עבור M-List, עבור קלאס מסוים, רק קלאס 0, ספרה 0, ועבור ספרה 7, ומצד ימין עבור קלאס 0 וקלאס 1 של ספר 10, הם צירו את ה... את ה... הם לקחו את הגייט, והם עשו ממוצע על המוצא של הגייט רק עבור קלאס מסוים, וחיסרו את זה מהממוצע של כל הקלאסים. ואז הם ראו בעצם את ההבדלים, וזה בעצם מראה על דיסקרימינשן, כי ככה אנחנו יכולים להבדיל בין קלאסים. אז מה קורה? ב-M-List, רק ב-15 השכבות הראשונות, יש הבדל משמעותי בין המוצא של הגייטס לקלאס מסוים, לבין, שאר, לבין כל שאר הקלאסים. אבל לעומת זאת, בספר 100, שזה קלאס יותר, שזה טאסק יותר צ'אלנג'ינג, יותר מאתגר, אז אנחנו רואים שלעומק כל הרשת, יש לנו הבדלים משמעותיים בין, בין קלאס ספציפי לבין כל שאר הסאמפלים של הרשת. ומה המשמעות של הדבר הזה? רואים קודם כל שבין שני קלאסים שונים, הפאטרן של הגייטס משתנה, זאת אומרת מראה על דיסקרימינציה בין קלאסים, אבל הגייטינג הזה לא רק עוזר לפייפוע של הגרדיאנטים ולאימון של הרשת, אלא ממש רואים שהוא מעביר פיצ'רים סלקטיבית בין קלאס לקלאס, ולכן הוא גם עוזר לדיסקרימינשן, לעומת רסנט שלא עושה את הדבר הזה כי אין לו בכלל גייטינג. וכדי לסכם את העבודה הזאת, דבר מעניין, זה מה קורה כשעושים Lesion Study של IOM Networks, כמו שעשינו מקודם ל-Residual Networks. לוקחים וכל שכבה לאורך העומק שלה, מסירים אותה ורואים מה קורה ללוס. אז ב-M-List, לוקחים ומסירים כל שכבה ושכבה ורואים שהשכבות הנמוכות נורא נורא מקפיצות את הלוס גבוה. לעומת זאת, בספר 100, עד לשכבה הרבה יותר עמוקה, עד לשכבה 40 לעומת 15, הלוס נורא נורא מושפע מהסרה של השכבות. אז מה המשמעות של הדבר הזה? שכשהטאסק הוא פשוט, כמו M-List, לא צריך רשת כל כך עמוקה כדי לקבל ביצועים. ובעצם, משכבה 15 ועלה, השכבות לא משפיעות משמעותית על התוצאה. אבל לעומת זאת, שהקלאס יותר מסובך, צריך להשתמש בעומק אפקטיבי עמוק יותר של הרשת, ולכן רואים את ההשפעה של השכבות עד שכבה 40 ולא עד שכבה 15. ואז נשאלת השאלה, לפני רגע, כשדיברנו על residual networks לעומת IOM networks, הסתכלנו בעצם, ראינו בעצם שה-Lesion Study הראה שלא משנה אם אנחנו מסירים או לא מסירים את השכבה ספציפית ברשת, הלוס לא אמור להיפגע. אז למה הפעם הוא כן נפגע? אז זאת שאלה פתוחה, בעצם זה שני ניסויים ששני מאמרים אחרים, שני מאמרים שונים עשו, וכל אחד הציג תוצאות קצת שונות. אבל שימו לב להבדלים. עבור רזנט מצד שמאל מדובר על טסט אירור, ועבור ה-Lesion Study של IOM Networks מדובר על טריין אירור. אוקיי? אז זה הבדל משמעותי בשני המקרים, אבל זה שקף שהוא נקודה למחשבה. אז open, קראתי לו an open discussion with the audience. נקודה למחשבה. אני אמשיך הלאה, האם יש שאלות קודם כל? How do you calculate the receptive fields on the IOM networks? אז
על פנה ובאותה הדרך. בעצם ה-Highway Networks מבצעים, הגייט מבצע קונבולוציה לכניסה, ואז מעביר אותו דרך סיגמואיד. לקונבולוציה הזאת יש, זו קונבולוציה בעצם אחד על אחד, שלפני כן, בעצם בין אם זה 0 ובין אם זה 1, הרספטיב פילד הוא אותו רספטיב פילד. פשוט האם הנחתנו או לא הנחתנו את, את התוצאה של השכפה הזאת ברשת. אבל גם אם יש לך, גם אם מקבלים 0.1% residual, אז עדיין הרספטיב פילד נשמע, וגם אם מקבלים 1e-6% residual, עדיין הרספטיב פילד הוא אותו רספטיב פילד. רק אם מקבלים ממש 0 מוחלט, שאם מדברים על סיגמואיד, זה צריך אסימפטוטה בשביל הדבר, זה אסימפטוטית לא קורה, הדבר הזה, אז אפשר לדבר על מה קורה לרספטיב פילד, אבל נראה לי שזה לא מקרה טיפוסי. מקווה שעניתי פחות או יותר, ונמשיך הלאה. בעצם יצא לחבר'ה למאמר נוסף, שבא להסביר את כל מה שהם ראו, ובעצם לתת פרספקטיבה אחרת למאמר של, שמסתכל על residual network כעל אוסף, כעל אנסמבל של רשתות שהן רדודות. אוקיי? ואני אתחיל רגע בציטוט של מאמר אחר שמאוד מאוד מוכר, של זילר וטל, שבעצם אמר משהו שאנחנו כבר, לנו, אנחנו קוראים אותו כמובן מאליו, הוא לא היה מובן מאליו ב-2014, כשאמרו שבעצם רשת עמוקה, כל שכבה שלה היא בעצם איזשהו, איזשהו fine-tuning או higher level hierarchy של פיצ'רים של השכבה הקודמת. אני מראה את זה כדוגמה בציור. אם מסתכלים בעצם על רשת, על השכבות האדומות, ואז על השכבות הירוקות, ואז על הנוירונים הכחולים, רואים שלאורך הרשת, A, B ו-C למשל, אנחנו מקבלים פיצ'רים שהם יותר ויותר high-level כרפרזנטציה, כייצוג של התמונות בכניסה, וככה אנחנו לומדים שכבות מופשטות יותר ויותר, עד שבשכבות העמוקות של הרשת אנחנו ממש יכולים לזהות לא יודע, פיצ'רים יותר סמנטיים כמו עיניים ופה וגלגלים של מכונית ודברים כאלה. אז זה משהו שהתרגלנו להבין אותו. ובעצם מה אומר המאמר של ה-Unrolled Iterative Estimation? הוא אומר, בעצם, גם IOM Networks וגם Residual Networks, מה שבעצם הם עושים, הם לא לומדים שכבת אבסטרקציה, היררכיה חדשה של Representation. זאת אומרת, לא כל שכבה עוברים מפסים אורכיים לעיניים או לגלגלים של רחם. זאת אומרת, בכל סטייג' של רזולוציה, אנחנו מקבלים רק fine-tuning של אותה שכבת אבסטרקציה. למשל, תכף אני אראה את זה בתמונות, אבל למשל, שאם בשכבה הראשונה למדנו פסים, אז כל עוד אנחנו נשארים באותה רזולוציה, עם אותה מספר צ'אנלים, זאת אומרת, באותו סטייג' של הרזנט או של ה-IOM Network, אנחנו בעצם לומדים רק fine-tuning של ה-edges האלה. הזווית שלהם טיפה יותר טובה, השארפנס שלהם טיפה יותר טוב, וכו'. ואיך הם הציגו את הדבר הזה? הם אמרו בעצם, אם כל מסתכל, כמו פה, על כל שכבה ברשת בצבע ממש שונה, מסתכלים על כל שכבה באותו הסטייג' כגוון שונה של אותו הצבע, ובעצם הם אמרו את זה בצורה הבאה, הם אמרו, בוא נניח שיש לנו, אנחנו רוצים לשערך, ללמוד ברשת, איזושהי שכבה, איזשהו ייצוג, A גדול I לכל נוירון, איזשהו ייצוג של הדאטסט, של התמונה. למשל, עיניים. אבל אנחנו לומדים את זה, אנחנו לא יודעים מהו, כמובן, כי זאת תוצאה, אם היינו יודעים מהו, סיימנו. אבל אנחנו רוצים בעצם ללמוד את הדבר, את A קטן בשכבה ה-K, ש-K זה העומק של השכבה. ואנחנו רוצים ככה שה-estimator הזה יהיה unbiased. בעצם שהתוחלת של ההפרש יהיה 0. ומה שקורה ברזנט, כשאנחנו מסתכלים שהשכבה K היא השכבה K פחות 1 ועוד איזשהו residual, התנאי הזה, ל-unbiased estimation,
בעצם מתרגם לזה שהרזידואל, שבתוחלת הרזידואל הזה הוא אפס. ואז מה שאומרים, שלאורך השכבות, אנחנו לא לומדים איזושהי תוחלת שהולכת ועולה, או הולכת ויורדת, אנחנו לומדים תוחלת שהיא אפס, ומה שמשתנה זה הווריאנס של השכבה. והם מראים את זה בצורה הזאת, אומרים בכל סטייג', בכל סטייג' ציר X הוא הבלוק של, בתוך אותו הסטייג', ורואים שהתוחלת היא פחות או יותר גבוהה, או דומה, אבל הווריאנס הולך ויורד, הווריאנס של האסטימיישן, של הייצוג, הולך וקטן לאורך העומק של, של אותו הסטייג'. וזה במקרה של residual network. מה קורה ב-IoN network? ב-IoN network הם אומרים, מה קורה? אם היינו רוצים לפתור בעיית אופטימיזציה, שאומרת, אנחנו לוקחים איזשהו משתנה כפול הכניסה, ומוסיפים לו עוד איזשהו משתנה כפול פונקציה, זה שלנו שני משתנים מוכפלים בשני קבועים, ואנחנו רוצים לפתור את הבעיית מינימיזציה הזאת, תחת האילוץ שה-estimation הוא unbiased estimation. אז הם מראים שהפונקציה האופטימלית של השכבה הבאה, היא איזשהו קבוע, כפול, זה אלפא 2 חלקי אלפא 1 ועוד אלפא 2 כפול השכבה שלפני כן, ועוד אלפא 1 חלקי אלפא 1 ועוד אלפא 2 כפול המדד השני, במקרה שלנו זה residual. ואומרים שממש אפשר לחשב, זאת אומרת, אפשר לחשב אנליטית, לפתור KKT, לבעיית אופטימיזציה הזאת, ולחשב ממש את הביטויים לאלפא 1 ואלפא 2. מה הבעיה? שהם תלויים ב-A גדול I. ו-A גדול I זה ממש ה-representation, מה שאנחנו רוצים ללמוד. אנחנו לא יודעים אותו בלתי תחילה. אז מה שאפשר לעשות במקום לחשב את אלפא 1 ואלפא 2, זה ממש ללמוד את הקבועים האלה. אז הם אומרים, IoN Networks עושה בדיוק את זה. IoN Networks אומר, אני לוקח איזשהו גייטינג, נלמד, מכפיל אותו ב-HI, ועוד איזשהו אחד פחות הגייטינג, וזה בדיוק יוצא הפונקציונליות האופטימלית, הפונקציונליות האופטימלית של המשערך הזה AI. מה שהם בעצם טוענים, זה residual networks, פותר את הבעיה הזאת של לשערך את השכבה הבאה באמצעות השכבה הקודמת ועוד איזשהו מדד, variant, באופן אופטימלי מבחינה פונקציונלית, והוא לומד את הקבועים האופטימליים, הוא לומד אותם לאורך האימון. נהדר. אז מה בעצם אני רוצה להראות פה? דוגמה. ממש דוגמה שמה שזה אומר, הם לקחו באמת תמונה, ואז הם חישבו את המוצא של האקטיבציות, את הנוירונים, בתוך אותו הסטייג', לאורך בלוקים שונים, באותו הסטייג', ומה הם ראו? הם ראו שבאמת לא נלמד פעם אחת low-level feature כמו עיגול, ובשכבה הבאה נלמד איזשהו, לא יודע, ממש את הצורה של הכפית או של העגבניה, אלא ראו שכל פעם יש עוד איזשהו fine-tuning ו-fine-tuning ו-fine-tuning על אותה שכבת אבסטרקציה של עיגול, ואז עיגול עם איזושהי מעטפת, ואז משהו שיותר יותר ויותר דומה לצורה הזאת הגיאומטרית שלה. של הכפית. אז בעצם הם מדגימים בצורה כזאת את העניין הזה של מה שהם קראו לו unrolled iterative estimation. הווריאנס של הרפרזנטיישן הולך וקטן לאורך העומק של לאורך הבלוקים בתוך אותו הסטייג'. בעצם רק כשאנחנו עוברים בלוק, השכבת אבסטרקציה לגמרי מתחלפת, ואז אנחנו צריכים לעשות לה עוד fine-tuning ו-fine-tuning לאורך הבלוקים של אותו הסטייג'. אז זה בעצם שם באור חדש את הגרפים שראינו מקודם, נכון? מה הגרפים שראינו מקודם? הם אמרו, אם אנחנו מסירים כל שכבה, בעצם נשארנו עם אנסמבל של חצי מהפאץ, ולכן אנחנו עדיין בסדר. כי האנסמבל עדיין מספיק גדול. הם אומרים, לא, זה לא מה שקורה בכלל. אתם פירשתם לא נכון את האובזרבציה. מה שקורה בעצם, אתם מסירים שכבה, אבל הסרתם איזשהו fine-tuning קטן על התמונה. אז בסדר, אז הרשת ידע להסתדר גם בלי זה, כי יש עוד מספיק בלוקים שעושים fine-tuning על ה-latent space, על ה-representation. מתי קורה באמת שגיאה גדולה? באמת כשמסירים את המעבר של, של השכבות אבסטרקציה, כשמסירים את הבלוקים האלה שעושים את הקפיצות, שלא עושות fine-tuning, אלא ממש עוברות משכבת אבסטרקציה אחת לאחרת. ואת אותו הסבר אפשר להגיד, כשהם עשו פרמוטציה של בלוקים, את הסדר שלהם, הם עשו את זה, ובכוונה הדגשתי, בתוך אותו הסטייג'. זאת אומרת, הם החליפו רק בלוקים בסדר שלהם שעושים fine-tuning אחד על השני.
אז אם עושים יותר מדי החלפות, באמת שזה דופק את הביצועים. אבל אם עושים החלפות מעטות, אז הרשת יודעת להתמודד, הרשת לא נפגעת מזה משמעותית, כי מדובר ב-fine tuning. אז זה העניין הזה, יש איזה שאלות, ואז אני בשקף אחרון ואנחנו מסיימים. רגע. צ'אט. לא, אין עוד שאלות. אוקיי, אז השקף האחרון בעצם אומר, מאמר נורא נחמד, שנותן עוד פרספקטיבה קצת אחרת לעניין הזה של residuals, מאמר ב-2018, שבעצם מה שהוא עושה בצורות כל מיני צורות חישוביות של הורדת מימדים, יודע לעשות ויזואליזציה ל-lost landscape של הטאסק. עכשיו הוא לוקח את ה-loss, אנחנו יודעים שבסוף יש לנו פה מיליוני פרמטרים של משקלים של קונבולוציות וכו', אז הוא עושה להם איזושהי הורדת מימדיות, ואז הוא מציג את ה-loss בצורה כזאת בדו-מימד. ומה אנחנו בעצם רואים? לקח את הלוס של רשת, למשל רזנט 50 או רזנט 20 או רזנט 110, ופעם אחת לקח אותה עם סקיפ קונקשן, ופעם שנייה פשוט הוריד את הסקיפ קונקשן. ואז מה רואים? רואים שהסקיפ קונקשן בעצם יוצר את הלוס בצורה מאוד מאוד סמוד כזאת, שמאוד נוחה לאופטימיזציה לעומת כל הלוקל מינימה שנוצר כשמסירים את הסקיפ קונקשן. אז מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים בעצם שהלוקל מינימה המינימה הגלובלית, לפחות בציור, או זה לא יכול להגיד גלובלית, כי זה רק חלק מהלנדסקייפ, אבל המינימה הנמוכה ביותר בתמונות, מתקבלת בדיוק באותו מקום, מה שמשתנה זה הסביבה שלה, והסביבה שלה נהיית הרבה יותר רועשת, ככל שאנחנו מעמיקים ברשת, ככל שהרשת היא עמוקה יותר ויותר. זאת אומרת, עבור רזנט 20 לא רואים הבדל משמעותי, וזה מסביר גם התכנסות של אלגוריתמי גרדיאנט דיסנט, שמניחים כל מיני קונבקסיות של הלוס, אבל הקונבקסיות הזאת הולכת ונהיית הרבה פחות נכונה, כשאנחנו לוקחים רשת עמוקה. ומה שאיכשהו משפר את המצב, זה בעצם הוספה של הסקיפ קונקשנז האלה, ומראים את זה בצורה אמפירית, בצורה כזאת שהם מציירים את הלנדסקייפ. אז זאת עוד איזושהי הסתכלות, על סקיפ קונקשנס והתפקיד שלהם, ובעצם בזה אני מסיים את ההרצאה. אז ראינו כל מיני, ראינו בעצם שרשתות עמוקות היה קשה לאמן אותן, ניסו כל מיני שיטות של התחול, אחר כך הראו שגם צריך להתחיל לא רק בהתחלה, אלא כל הזמן לשמור על סטטיסטיקה לאורך השכבות באמצעות בצ'נום, ואז בעצם הציפו סקיפ קונקשנס, וכל מיני מאמרים ניסו להגיד, אולי סקיפ קונקשנס זה לא הדבר המתאים, אולי צריך לעשות גייטינג או דברים אחרים, ומאמרים אחרים ניסו לפרש מה בעצם המשמעות של הסקיפ קונקשנס. אז חלק אמרו, המשמעות היא פשוט בצורה טכנית להעביר גרדנטים ככה שהם לא יומחתו. אחרים אמרו, זה אנסאבל של רשתות שלום יותר. ואחרים אמרו, זה פשוט איטרטיב פיין טיונינג של הרפרזנטיישן של ה-latent space. והמאמר האחרון בעצם הראה שזה עושה סמוד, איזשהו סמודנס, ל-lost landscape. אז בזה אני מסיים. יש זמן לעוד שאלה. Is batch-norm a crucial component for different types of resident highway nets? Can layer-norm or spectral-norm be used there? אז על פניו, העבודות של resident ושל highway משתמשות בבטש-norm. האם אפשר להחליף את זה לשיטות אחרות של, יש כל מיני היום variants על בטשנום, כמו שכתוב פה? אז התשובה היא כן, זאת אומרת, יש, העבודות האלה בעצם מדגימות את העליונות שלהם על plain בטשנום, אבל שוב, זה למקרים מסוימים ולמקרים אחרים זה לא עובד. זה ליין אחר של עבודות. איזה variant של בטשנום עובד הכי טוב? וזה קומפלימנטרי ל-residual connections. זה לא מתנגש בו באיזשהו אופן. אוקיי. Can you please share the presentation? אנחנו ננסה גם בעצם ההרצאה המוקלטת, אני לא יודע אם את הפאורפוינט אני אשתף, אבל לכל הפחות את הווידאו אנחנו נשתדל לשתף.
אולי בדילי כדי לעודד אנשים להגיע פיזית להרצאה ולהשתתף ולשאול שאלות, ולא לראות את זה כעבור חודש. אז אני אומר שאם קוד חודש, אני אנסה לשחרר בדילי את החומר. טוב, אז תודה רבה לכולם, ושנהניתם, אם נהניתם, תעשו לייק בעמוד, תזמינו חברים, תציעו את עצמכם כמרצים ליוזמה הזאת, בסוף זו יוזמה של כולנו, זו יוזמה של הקהילה שלנו בארץ, אז מה שנקרא, תשתפו, תפיצו את הבשורה. אז תודה רבה, אני מסיים פה.